שלום חברים ותירשמו לערוץ, אז אולי זה הולך להיות סרטון שממש יעשה לכם כיף בחיים. אוקיי, היום אני אראה לכם את התחפושות שלי שהגיעו מסין, והם היו צריכים להגיע בעשירי לשני, תודה רומי, והם הגיעו לנו היום, שזה בינואר, זה היה אמור להיות בפברואר. והסתכלו, זה התחפושות שלי, הם רשע וזה, איך אומרים את זה? רשאית ומלאכית, וזה מה שקיבלתי, וזה חשוף ממש. הייתי צריכה לבחור לי חולצה, מכנס לשים למטה, כי אם אני לא הייתי שמה מכנס, תסתכלו, זה היה לי חשוף פשוט. ויפה לי, רוצים לראות את של אחותי או לא? אוקיי, אז אחותי לא רוצה, אז כי אני לא רוצה לחשוף עכשיו את התחפושת לפני פורים. היא לא רוצה, כי היא לא רוצה להראות את זה לפני פורים, כי היא רוצה שזה יהיה לנו הפתעה, נכון? אבל זה משהו, אי אפשר להגיד להם משהו אחד? זה משהו? לא. טוב. לא להגיד. אז ביי.